רגלן עם 5 שניות על שון הזריקות, ייקח את השלשה, רגלן בחוץ, ריבון התקפה, קריס ג'ונסון הופך את זה לעוד 2. דיברנו שהסיכוי של נס ציונה, אתה יודע, זה אחוזי קליעה. עכשיו רגלן ביד ימין מגלגל את זה וזה הולך החוצה. אוגדן נותן לג'ונסון, ג'ונסון עם 2. לא הבנתי איך שינו את ההחלטה אם לא הלכו למוניטור. כדאי לשאול אחר כך. ג'ונסון לשלשה, מרקיע. שלשה שנייה ברציפות של חולון אחרי זו של בנקו. בנקו, גוט יוצא אליו. קייזר, מחצי מרחק, קצר. ג'ונסון מגיע לזה, לוקח את זה, עושה 2. שתי דקות אחרונות ברבע השני, שתי הקבוצות מעבר לתחום העבירות, אנחנו ב3 נקודות יתרון. בזכותה של נס ציונה, ועכשיו זה נקודה בלבד. שוב מתחיל את זה עם אוגדן בפיק אנד רול. בורדיון, בפינה זהו ג'ונסון, לא מהסס ויורש לשעה. איזה רבע יש. באת למה הוא לא